מה קורה צופים וצופות יקרים, כאן עידן מאתר וויצ'טי, והיום זה היום האחרון של 2017. מחר אנחנו מתחילים שנה חדשה, את 2018, שאני מקווה שתהיה לכולנו שנה מעולה. וזה בדיוק הזמן לסכם את כל מה שהיינו במהלך השנה, הן בוויצ'טי וכמובן בעולם הטכנולוגיה. אז בואו נראה מה היה לנו השנה. מה קורה צופים וצופות יקרים, כאן עידן מאתר וויצ'טי, בבקשה. אז בואו נתחיל בסרטון. וואו, הייתה לנו שנה מדהימה, ואני מקווה ששנה הבאה עוד תהיה יותר טובה מהשנה הזאת. אז מה צפוי לנו ב-2018? צפוי לנו הרבה. צפוי לנו אפילו הרבה מאוד. שיתופי פעולה חדשים, סרטונים חדשים, וכמובן הרבה טכנולוגיה. מכרטיסי מסע חדשים, סמארטפונים חדשים, ובהחלט צפויה לנו שנה מאוד מעניינת בעולם הטכנולוגיה. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון, אני מקווה שנהניתם, וכמובן שנהניתם מהשנה האחרונה בוויג'טי. מה אתם חושבים על שנת 2017? שימו לי בתגובות למטה, וכמובן, אם נהניתם מהסרטון, אל תשכחו לסמן בלייק ולשתף את הסרטון. וכמובן, ירשמו לערוץ עוד סרטוני טכנולוגיה במהלך השנה הבאה. ובקרו באתר האינטרנט שלנו, כמובן, בכתובת wijjity.co.il. ואנחנו נתראה בשנה הבאה.